היי, מה קורה אנשים? ברוכים הבאים חזרה לערוץ, והיום אנחנו הולכים לשחק לא ב-GTA 5, אלא בראסט. מצאתי כבר מקום מושלם, פשוט מושלם לבניית בית. אנחנו בהתחלה נבנה בית קטן, ואז עם הזמן נתחיל להתפתח ולבנות בית גדול. אם תסתכלו פה ממול, נגיד, יש אנשים שכבר ממש בנו בסיסים שלמים, וזה מרשים. יש פה באמת הרבה דברים מעניינים שאפשר לעשות במשחק הזה, אם עוד לא שיחקתם. מצאתי פה איזשהו ארגז, ניקח ממנו כמה דברים ונמשיך הלאה. רגע, יש פה גם את הדבר הזה. בואו נשבור אותו ונראה מה יש בפנים. בואו ניקח... זהו, רגע, מה לקחנו בעצם? לקחנו חבית ריקה של איזשהו חומר, כנראה חומר דליק. טוב, בואו נתחיל לבנות בית. כי האמת אני אגיד לכם, אני ניסיתי להתחיל לצלם כבר איזה 5 או 6 פעמים, וכל פעם אמרתי, טוב, קודם כל אני אאסוף כמה עצים, כמה ברזלים, אבנים וכו', ואז אני אתחיל לצלם ולבנות בית, אבל כל פעם הרגו אותי, וזה ממש מבאס. כל פעם להתחיל את זה מההתחלה זה פשוט מדכא. סורי, אגב, לפעמים אני אסתכל לתוך המצלמה, לפעמים אני אסתכל טיפה הצידה, זה בגלל שאני מסתכל במסך של המצלמה עצמו ומסתכל איך שאני נראה בעצם. אבל לא נורא, בואו נתחיל לבנות. רגע, זה אבן שאי אפשר לשבור אותה. בואו נתחיל לבנות פה את הבית, ותכף אנחנו גם נבדוק. אגב, למה אני בחורה ולמה אני ערומה? לא נורא. בואו נתחיל לבנות, ותכף אנחנו גם נבדוק איזה קיטים יש פה. רגע, אני רואה בן אדם רץ, זה ממש לא טוב לי. בואו מהר נבנה חדרון קטן כזה, לפני שהוא יבוא לכאן ויהרוג אותנו. מקווה שהוא לא יספיק לעשות את זה, פשוט נעשה ככה. זה לא מה שרציתי לעשות, אבל לא נורא. בואו נחזק את כל הבית שלנו עד לפחות עץ. יש לנו מספיק עץ בשביל לעשות את זה. אני מקווה שאחר כך רק אני אוכל לשבור את הדבר הזה, כדי בעצם איכשהו לצאת החוצה, כי אם לא זה יהיה ממש מבאס. גם את הבסיס צריך לחזק אגב. זהו, נראה לי שככה בינתיים זה יהיה בסדר, לפחות הבן אדם ההוא. בואו נראה, רגע, אנחנו יכולים לראות אותו מפה? אני שומע משהו. רגע חבר'ה, אני מקווה שהוא לא שומע אותי, אבל אני כן שומע אותו. בואו נעיף את החרא הזה ונראה. אני בינתיים לא רואה אותו, אבל אני כן שמעתי אותו. אלא אם כן זה היה הסוס ההוא, אם אתם זוכרים, הסוס שראינו אותו. יש מצב שזה היה הוא, והוא זה שעשה את כל הרעשים. טוב, בנינו לנו קצת גדר. מן הסתם שזה לא יהיה הגודל המרבי של הבית שלי. מפה אני עוד פעם שומע אותו. זה הבן אדם או רגע, יש לי רעיון. רגע, הנה, אני רואה משהו. אני מאוד מקווה שזה הסוס, כדי שהוא לא יפריע לנו לשחק. אני אומר לכם, באמת, אני ניסיתי להתחיל לשחק כבר איזה 20 פעם, וכל פעם הרגו אותי, וזה ממש מבאס. בואו נראה מה זה. טוב, לא נורא. נראה לי שזה הסוס ההוא, אז פשוט לא ניתקע עליו יותר מדי זמן. בואו נמשיך. לא נראה לי שיש סוסים שמסוגלים לראות. זה יותר נראה לי כמו הבן אדם. טוב, בואו נמשיך בבנייה, כדי שהבן אדם הזה לא יפריע לנו. בואו נבנה לנו תקרה. זהו, ככה בינתיים שיהיה. כמה עץ יש לנו? יש לנו 5,000 מהעץ. אני צריך לבנות קודם כל ארון. בואו נראה. זה מה שאני צריך לבנות. רגע, עשיתי עליו קראפט, הנה הוא. בואו נשים את הארון איפשהו כאן, ואחרי זה כבר אני אגדר אותו עם עוד חדרים, כדי שאם יפרצו לנו לבית אז לפחות הם לא יגיעו לארון. בואו נעשה Authorize. כן, זהו, עכשיו. רגע. זהו, עכשיו זה Authorize. שיט, אני עוד פעם שומע אותו, חבר'ה, אני כמעט בטוח שזה... הנה הוא פה. טוב, נראה... אני לא יודע מה זה, אני באמת מפחד מזה כבר. אני מאוד טוב, יאללה.
פשוט לא נתייחס אליו. פשוט בואו נשכח ממנו לרגע ולא נתייחס אליו. טוב, זה בנינו. מה עוד אנחנו צריכים לבנות? בואו נראה מה יש לנו. אני קודם כל חייב לעשות דלת. דלת עם מנעול. בואו נבדוק מה יש לנו בקיט סטארטר שלנו, ונראה, אולי יש שם מנעול כבר עם קוד, וזה מאוד יקל עלינו, אני לא אצטרך לרוץ בחיפושים. כן, יש לנו מנעול עם קוד, זה אחד הדברים הטובים, יש לנו גם דלת אם תשימו לב. זה אחד הדברים הטובים שיכולים לשים בקיט סטארטר. אגב, קיט סטארטר זה כמו קיט למתחילים כזה, אם אתם פעם ראשונה משחקים במשחק, אז אתם פשוט מקלידים בצורה כזאת, מקלידים קיט סטארטר, וזה ייתן לכם דברים ממש מגניבים. בואו נראה. אני חייב עכשיו איכשהו לשבור את זה. שברתי את זה ואני חייב דחוף לבנות לנו דלת. בואו נראה. אני מקווה שהוא לא יספיק לעבור לכאן. בואו נשים מהר. 8563 זה יהיה הקוד שלנו. זהו, כרגע הדלת סגורה, רק אני צריך לחזק את זה לפחות עד עץ. זהו, בינתיים יש לנו חדרון קטן כזה, כן, זה נראה מצחיק קצת, אבל זאת רק ההתחלה. אני משחק במשחק הזה, בוא נגיד משהו כמו שעה, וכמו שאמרתי לכם, כל פעם הרגו אותי, וזה ממש בייס לי את החיים. כן, אני מפחד לצאת החוצה. אני חושב שאם אני אצא החוצה, הבן אדם הזה יהיה שם והוא פשוט יהרוג אותי. וזה ממש באסה. בואו נחשוב מה אנחנו עושים. מה שאני יכול לעשות, כדי לא לצאת החוצה, אני יכול לבנות פה מדרגות למעלה לקומה השנייה, ולצאת ומשם להמשיך לבנות. וזה מה שאני אעשה, אני חושב. בואו נראה. אני צריך מדרגות, אלה יהיו המדרגות שלנו. נשים אותם בצורה כזאת. נראה לי שזה יהיה מגניב. בואו נשים אותם בצורה כזאת, את המדרגות. את התקרה אנחנו נעיף בין... את התקרה אני חייב להעיף. זהו, בצורה כזאת אנחנו נעיף תקרה, וכבר אני אשים לנו קירות כדי שהבן אדם הזה פתאום לא יופיע לנו באיזה מקום ויהרוג אותנו. בואו נשים אפילו קירות, עם חלונות. פה אנחנו נשים קיר רגילה. נעשה ככה, ופה אנחנו נשים גם חלון, כדי שאני אוכל לראות מה קורה לא דלת. לא התכוונתי לדלת, חבר'ה, סליחה. התכוונתי לחלון. זהו, נעשה בצורה כזאת בינתיים. יש לנו פה שני חלונות, למרות שהחלונות האלה ממש לא תורמים לנו לשום דבר. נראה לי שעדיף שהייתי שם את החלונות האלה פה. אני מפחד, פשוט באמת מפחד להתקרב לחלון, כי לכו תדעו, אולי מישהו יקפוץ שם ויהרוג אותי. טוב, נראה לי הקומה הזאת תישאר ככה, או שאולי אני אפילו יעיף את שני החלונות האלה, אתם יודעים מה? כן, בואו נעיף אותם, ובמקום זה נשים פה קירות רגילים. אגב, מה שממש מבאס, שכשאני שובר את מה שבניתי, אז אני בעצם לא מקבל את העץ או את האבנים או את הברזל בחזרה. וזה קצת מבאס, כי אני מבזבז, ואני בן אדם שמאוד קשה לו להחליט משהו, אז אני מבזבז, בונה כל מיני דברים, ואז כשאני צריך לשבור את זה, אז סתם ככה בזבזתי עץ. לא נורא. בואו נחזק את הכל עד לרמה של עץ קשיח כזה, בואו נקרא לזה ככה. ואז נצא החוצה, ואנחנו צריכים לאסוף עוד משאבים כדי לבנות. זהו, נגמר לנו, לא, עוד לא נגמר לנו עץ. בואו נראה כמה עץ יש לנו. יש לנו עוד 6,000 חתיכות של עץ, אם אפשר לקרוא לזה ככה. בואו נחזק גם את הסולם, וזהו. בינתיים הבית שלי נראה ככה. אני רק חושב מה לעשות, האם כבר עכשיו לבנות גג, או שאני לא יודע מה לעשות. או שאני אבנה פה גג, או שאני אעלה עוד קומה אחת למעלה ושם אני אבנה גג. מה אתם אומרים? בואו נעשה ככה.
כרגע אני אעלה עוד קומה אחת למעלה, יבנה עוד קומה למעלה, מעלה אני אבנה את הגג, ואם אתם חושבים שזה לא היה רעיון טוב, אז תרשמו את זה בתגובות. או שלהפך, אם אתם חושבים שזה רעיון טוב, אז תרשמו את זה בתגובות. ומקסימום בפרק הבא אנחנו נתקן את זה. אגב, בלי שום קשר, אני צריך איכשהו להבין אם אתם אוהבים את המשחק הזה או לא. בשביל זה, אם אתם באמת אוהבים אותו, תשימו לייק. לפי כמות הלייקים והיחס של הדיסלייקים, אני אראה פחות או יותר כמה אנשים אוהבים את המשחק, כמה אנשים פחות אוהבים את המשחק, ולפי זה אנחנו נחליט אם אנחנו עושים עוד פרקים בזה או לא. בטוח שבעתיד יהיו פרקים הרבה יותר מעניינים, כרגע אני רק מתחיל את המשחק, אני חייב לבנות לאיזשהו מקום מיגון, ובהמשך יהיה הרבה יותר מגניב. בואו נבנה בצורה כזאת. בצורה כזאת אני אבנה את הגג שלנו, ופה אני אשים מדרגות. בואו נשים מדרגות. אגב, מה שאני צריך לבדוק, האם יש פה set home. בואו נראה, set home זה פקודה כזאת שאתם שומרים את זה כבית, נגיד set home 1. בואו נראה. זה לא נותן לי לשמור. set home. בואו נרשום רגע פקודה שנקראת help, זה בעצם עזרה, ולפי זה נראה איזה פקודות יש לנו. בואו נחפש, עד סקנד זה לא מעניין, share shop, אין לנו. home, display TP home help, לא, זה לא זה, no cheating or kids. טוב, לפי מה שאני מבין, אין פה set home וזה ממש מבאס, זה אומר שאני לא יכול לעשות טלפורט לבית שלי, או שאני איכשהו מפספס את זה. אם אני מפספס את זה ואתם רואים את זה כרגע פה על המסך, אז תכתבו בתגובות, כדי שלפחות בפרק הבא אני אדע איך לעשות את זה. מה שכן אנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים לשים שק שינה, שקש כמו שזה נקרא. בואו נחפש אותו, אני לא יודע בדיוק איפה הוא נמצא. בואו נראה. שק שינה. מכירים את זה כשאתם מחפשים משהו ואתם כבר 20 פעם בערך עברתם על זה ופספסתם את זה, ואז רק אחרי זה בסרטון אתם רואים את זה. ממש מבאס. אבל לא נורא, וואו, אנחנו יכולים לעשות פה אפילו את המטען חבלה, וזה ממש מגניב. בפרק הבא אני חושב אנחנו כבר נעשה ריידים, אז אל תשכחו לעשות סאב לערוץ, תעשו את זה עכשיו כדי לא לשכוח אחר כך. נכבה לי האור. זהו, החזרתי את האור, אני מקווה שרואים אותי עכשיו בסדר. יש לנו פוקוס? יש לנו פוקוס. בואו נמשיך, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לשים שק שינה. אני עדיין שומע מישהו מסתובב ליד הבית שלי וזה ממש מתחיל להרגיז אותי. טוב, בינתיים אני לא רואה אף אחד, בואו נעלה לקומה האחרונה שלנו. לבינתיים אמרתי, אם אתם חושבים שזה היה רעיון לא טוב לעשות עוד קומה, אז רגע, אני מעדיף לא לצאת כרגע החוצה. קודם כל אני צריך לשים שק שינה. בואו נרד לפחות למדרגות כאן כדי שלא יראו אותנו מהחלונות, ונבנה לנו שק שינה. רק איפה זה אני לא כל כך יודע. בואו נחפש אותו, לדעתי שק שינה. אולי נכתוב bed, לא. sleep, לא. זה, הנה, שק שינה. שק שינה, בשביל זה אני צריך 30 חוטים. 30, סליחה, לא חוטים בד. בואו נראה אולי, יש לנו שק שינה בכלל בקיטסטארטר, ואני כמו טיפש מחפש אותו כבר איזה שעה. בואו נזרוק אותו פה. לא, כאן יהיה לנו את המדרגות, אז אני אשים אותו אולי. אני אשים אותו פה, בצורה כזאת. ככה, ונקרא לו. כמובן שאנחנו נקרא לשק שינה שלנו ג'וליאן C.
למי שלא יודע מה זה השק שינה, זה ברגע שהורגים אותנו ואתם לא רוצים להתחיל ללכת לחפש את הבית שלכם, אתם יכולים פשוט להתעורר ישר בבית שלכם. יהיה לכם כפתור כזה ללחוץ וככה אתם תמצאו את עצמכם. אגב, בסרבר הזה ספציפית יש לנו על המפה, אם תשימו לב בצד שמאל למעלה, יש לנו, במשחק יש לנו את המפה, והמפה גם תעזור לנו למצוא את הבית שלנו. טוב, מה שאנחנו צריכים לעשות עכשיו, אנחנו נעשה גג. בואו נמצא את הגג, זה הגג שלנו. נעשה גג, ואני חושב שבזה לגובה אנחנו בינתיים נפסיק לבנות את הבניין, אבל את הבית שלנו, אבל, ונתחיל להרחיב אותו. נעשה ככה בצורה כזאת, בואו נראה רק שאני כן יכול לעלות למעלה. אתם יודעים מה? בעצם נראה לי זה רעיון לא כל כך טוב. אני אעשה את זה בדרך קצת שונה יותר. אני אעשה קודם כל ככה קירות. בצורה כזאת יהיו לנו פה קירות. כל זה ככה. בואו נשבור את זה. כן, נעשה את זה. נעשה עכשיו קירות. ועל הקירות אני כבר אשים את הגג. כמובן שאת כל זה אנחנו חייבים לחזק. יש לנו מספיק עצים? כן, יש לנו מספיק עצים. בואו נראה. אני יכול כרגע לחזק את זה ככה. נעשה את זה בצורה כזאת. אני אגיד לכם למה בינתיים פה בקומה הזאת אני לא עושה חלונות מסביב לכל הבית, כי אמרתי לכם אני מתכוון להרחיב את הבית הזה. מה שאני עושה כרגע זה רק בשביל איכשהו לישון בלילה ולא יבואו להרוג אותי, למרות שאני כמעט בטוח שיבואו לעשות עליי רייד בלילה. אבל נראה, אני מקווה שזה איכשהו יעזור וכבר בפרק הבא אנחנו נוכל להמשיך לבנות את זה. מה שנעשה שלב הבא, אני אבנה עכשיו תנור נראה לי זה נקרא, אני לא כל כך זוכר. אנחנו נבנה תנור, נצא החוצה, נאסוף אבנים וברזל, נמיס את כל זה ואז נהפוך את הבית שלנו לבית ממתכת, מה שמאוד יקשה על הפורצים לפרוץ לתוך הבית, וזה דבר קטלני, כן. בואו נראה. זהו, פה כבר אני יכול לעשות את הגג. נעשה אותו בצורה כזאת. ככה. וככה. ויש לנו גג מגניב חברים. ממש מגניב. אם אתם אוהבים את זה, שימו עכשיו לייק. וכמו תמיד, תירשמו לערוץ. בואו נחזק את זה טיפה. ככה בקפיצות. רגע. כן, זהו, יש לנו בית קטלני מעץ חברים, ממש ממש קטלני, אבל בואו, אתם יודעים מה? נראה לי כן, 75% עמיד נגד פורצים. לא נראה לי שזה טוב, כי הם יוכלו לשבור את זה מכמה מכות, וזה ממש לא טוב בשבילנו. אתם יודעים מה נעשה? אנחנו נשים פילרס. פילרס זה כמו עמודים כאלה. בואו נראה, תראו. כרגע זה 74%. אם אנחנו נשים את הפילרס הזה ונחזק אותו, אני מאוד מקווה שזה יחזק לנו את הבית. לא, זה עדיין 74%, וזה בגלל שאנחנו בונים לגובה. בואו נרד עוד קומה אחת למעלה, ופה אנחנו גם נשים פילרס. נשים אחד פה, נשים אחד פה, אין לנו ברירה, אנחנו חייבים, ונשים אחד פה ופה. בקיצור, שמנו את העמודים האלה בסופו של דבר בכל הבית, כי אין לנו ברירה, פשוט אין. בואו נראה אם זה איכשהו חיזק לנו את הבית. בואו ניגש לקיר הזה, 75, זה בכלל לא חיזק לנו את הבית חבר'ה, אני לא יודע מה לעשות, פה זה בכלל 64. אנחנו במצב לא טוב כרגע, ומה שאנחנו צריכים לעשות, איך אני אעשה את זה? אני לא יודע. טוב, מה שאנחנו נעשה, זה קודם כל נוריד את כל הדברים שיש עלינו. בואו נבנה תנור שנייה אחת רק. איפה נמצא התנור הזה? נראה לי שזה נמצא באייטמס, כן. אני צריך. טוב חבר'ה, בואו נעשה ככה.
אני לא אתחיל לבנות את זה עכשיו, כי זה ייקח לנו המון זמן, וזה סתם יאריך לנו את הסרטון. אז כרגע את הפרק הזה אנחנו נסיים בזה שבנינו בית מגניב, אני כבר יוצא החוצה ואני אראה לכם מה בדיוק בנינו. אני חושב שזה נראה בינתיים מגניב. כמובן שבפרק הבא אנחנו רק נשפר את זה. חכו שנייה, תנו לי רק להוציא את כל הדברים החוצה, ואנחנו נתחיל נצא החוצה ואני אראה לכם את כל הבית מבחוץ. בנינו לנו ארוניות כאלה, אנחנו נשים אותם פה, בצורה כזאת ובצורה כזאת, כדי שיהיה לי גישה נוחה אליהם. בואו נוציא את כל מה שיש לנו, חבל שיגנבו לנו את זה. תראו. אני ממש שוכח שיש בסרבר הזה קידסטארטר, ומה שרציתי לבנות זה זה, ויש לנו את זה כבר, אז אנחנו אפילו לא צריכים לבנות את זה, ללכת לחפש בשביל זה דברים וכולי. בואו נשים את זה בקומה השלישית, נשים את זה כאן, בצורה כזאת, ופה, פה. בואו שנייה, נצא החוצה, אני לא יודע מה כן אפשר להמיס, מה אי אפשר להמיס. בואו ניקח את הדברים שיש לנו, נשים אותם שם, נצא החוצה, יופי, נשים אותם בתוך התנור הזה שלנו, ונראה מה כן אפשר להמיס ומה אי אפשר להמיס. כאן נמצא התנור שלנו, זה נראה לי שאי אפשר להמיס, כי זה כבר הכי... אתם יודעים, זה high quality metal, זה כאילו הברזל הכי איכותי שיש. בואו נראה. עץ, אולי נשים מטל אור טיפה פה בפנים. ומה זה? מטל בלייד. זה אנחנו לא צריכים. אני מתחיל להיות רעב. זהו. אומייגאד, אתם שומעים את זה? רגע, בואו נדליק את זה, שיתחיל להמיס ביניהם. בואו נצא החוצה ונראה מה יש שם. אני שומע מלא יריות. בינתיים אני לא רואה אף אחד. בואו נשים סורגים על החלונות אולי. מה אתם אומרים חבר'ה? ווינדו, נשים חלון. היי קואליטי מטל. אתם יודעים, אנחנו אפילו יכולים לשים חלון מהיי קואליטי מטל. זה לא שווה לנו. לא שווה לנו לשים עכשיו מהברזל הכי איכותי את החלון, כי אם אנחנו נעשה את זה, אז אנחנו לא נוכל... הרי מה שאני רוצה זה להרחיב את כל הבית שלנו לרוחב, ואז זה יהיה חבל פשוט, חבל לבזבז את החלונות האלה. בואו בינתיים נשים חלונות רגילים, ניקח את זה במקום האוכל בינתיים, נשים אחד פה, ונשים אחד פה. זהו, ככה זה מספיק. וואו, מה זה? אני שומע משהו נוסע כאילו. טוב, אתם יודעים מה? יש לי קצת אבנים. אני חושב שיש לי. רגע, ראיתי אותם למעלה, שמתי אותם בתוך התנור. לא יודע בשביל מה. בואו נראה. אבנים. בואו ניקח את האבנים ונחזק לנו את הבית עד לרמה של אבן לפחות. וכן, אנחנו יכולים לעשות את זה. אני אעשה את זה כי אני מפחד שמישהו בלילה יפרוץ לבית ויקח לי את כל מה שיש. מדרגות אין לי טעם בינתיים לחזק. אמרתי לכם, כל הדברים בתוך הבית עוד ישתנו 200 פעם, אז אל תפספסו את זה חבר'ה, תעשו עכשיו לייק וסאב לערוץ. ואני מאוד מקווה שאתם באמת אוהבים את הערוץ ואת המשחק הזה. כמובן שאני אמשיך לשחק ב-GTA 5, אני לא מתכוון להפסיק לשחק בו. אם אתם חושבים שבגלל שאני התחלתי לשחק גם בראסט, אז זהו, אני אפסיק לגמרי לשחק. לא, אני פשוט רוצה איכשהו לגוון כמה שיותר בערוץ שלי, כדי שלכולם יהיה מעניין, ואני חושב שאם אני אשחק רק ב-GTA 5, אז מהר מאוד זה יימאס עליכם. בואו נראה, כן, זה ברמת האבן כבר. וואו, נגמר לי האבנים? כן, איזה באס. רגע, אני שומע שוב פעם מישהו. טוב, נגמרו לי האבנים חבר'ה, אני אשים עוד ארונית אחת למעלה.
נשים את הארונית פה, כדי שאם מישהו יוכל מה זה היה? חבר'ה, נראה לי שמישהו מנסה... כן, אני שומע מישהו רץ ליד הבית שלי. הוא רץ לכיוון הבית שלי, אומייגאד! מה אני עושה עכשיו? הוא מנסה לשרוף לי את הבית? הלו, פרנד! הלו, מי פרנד! אני מנסה להגיד לו, אולי הוא כן יקשיב לי ולא ישרוף לי את הבית, אומייגאד! אני חייב דחוף אבנים. בואו נראה איזה קיט יש לנו. קיט קומפוננט, בואו, טולס. בואו נראה. בואו נשים קיט סטארטר. נשים אותו בצורה כזאת ואני חייב... למה זה לא נותן לי לחזק את הבית שלי? או חבר'ה, נראה לי שאנחנו בצרה. My friend, please, don't break my house, bro. למה אני לא יכול לקדם את זה לסטון? אני לא מבין. רגע, ואם... חבר'ה, אני לא יודע מה לעשות, אני חושב שהוא הולך כרגע לפרוץ לבית שלי וזה... רגע, נראה לי, הנה... כן, אחד הצלחתי, יש! אבל למה את זה אני לא מצליח? טוב, לפחות נעשה את זה. כן! זהו, הצלחתי את כולם לעשות. מאוד מקווה שהם לא יחדרו לבית שלי, אני אהיה ממש מבואס. בואו נעלה למעלה ונראה מה קורה פה. בינתיים אני לא רואה שמישהו הצליח לפרוץ לכאן. בואו נחזק הכל. זהו, נעשה את זה בינתיים ככה. את הגג נשאיר כמו שהוא. מהגג לא אכפת לנו בינתיים. Hello, my friend, are you hear me? My friend? טוב, בואו נעלה רגע למעלה, נראה מה קורה שם עם כל התנור שלנו ועם מה שהצלחנו להמיס. יש לנו מטל פרגמנט. מטל פרגמנט זה טוב, אני עוד לא יודע מה אני יכול לעשות ממנו, אבל אני כמעט בטוח שאני יכול לעשות ממנו הרבה. מגרד לאף, חבר'ה. טוב, נראה לי שככה אנחנו נסיים את הפרק. אני מאוד מקווה שאתם אהבתם אותו, ועוד יותר אני מקווה שהבן אדם הזה שרץ עכשיו מסביב לבית שלי, הוא לא יפרוץ לי לבית ולא ייקח לי את כל הדברים המגניבים שעשיתי. כי בפרקים הבאים אני כבר לא יוכל לעשות קיט סטארטר, כי אפשר לעשות אותו רק פעמיים בכל המשחק. וזהו, מה כבר יכול להיות? מקווה רק לטוב. בפרק הבא אנחנו נעשה את כל הבית שלנו ממתכת, אני מאוד מקווה, וכמובן אנחנו גם נרחיב אותו. אני מאוד מקווה שאהבתם את המשחק, שימו לייק, תעשו סאב לערוץ, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.